תראי את הקאפקייק הזאת. אני רוצה אותה, ג'סי. כן, היא נראית לא רע, אבל הלחם ההוא שם, נראה ממש מצוין. נכון, הנרי? מה? או, כן, בטח. לחם יותר ממלא. אבל הלחם אין ציפוי קרם. כן, אבל הוא חם כל כך וחמתי. הטעם שלו עובר דרך הזכוכית. צודקת לגמרי. יודעים מה אני חושב? המקום הזה הוא מושלם להישאר בו הלילה. בואו. מה אתם רוצים? אני עוד מעט סוגרת פה. אנחנו רוצים 3 כיכרות לחם, בבקשה. בואי, תראי. וואו. אני רוצה את זה. את אלה. בסדר? זה ביחד 27 סנט. רגע, גם את זה, הנרי. נו, מה דעתך? טוב, אבל רק הפעם. וואו! הקאפקייק הזה זה עוד 10 סנט. בבקשה, גברתי. 20, 25, 30, 35 אני אסגור אותה, גברתי. גברתי? אולי נוכל לישון כאן? מה זאת אומרת? אם תסכימי, נעזור לך לשטוף ולסדר כאן. נעבוד ממש קשה. חכו רק רגע אחד. מה לגבי ההורים שלכם? הם נפטרו, גברתי. יש לנו סבא, אבל הוא לא נחמד. בני! באמת? למה לא נחמד? האמת היא, הוא לא אהב את אמא שלנו ממש. ופחדנו שהוא יהיה רע גם אלינו. למה שהוא יתנהג אליכם בצורה כזאת? כי הוא אף פעם לא בא לבקר. הוא לא אוהב אותנו. מאיפה בדיוק אמרתם שאתם? לא חשוב מאיפה, אנחנו רק נשאר לילה. אני חושבת שלא. בבקשה. בסדר. אתם יכולים להישאר לילה אחד ומחר נראה כבר מה נעשה. תודה רבה לך, גברתי. אנחנו ממש עייפים. ורעבים. אתה נראה כאילו הרגע אחת. זה היה הקינוח. עכשיו ארוחת ערב. אוקיי, נאכל. תשנו על הספסלים, אבל אל תיגעו בכלום. ולא לעשות רעש. אני שמח שהיא הלכה. היא לא נחמדה אליי. יפה מצידה שהיא נתנה לנו להישאר כאן. והיא באמת עושה עוגות נפלאות. מצחיק מאוד, בני. ג'סי, צדקת. לחם יותר טוב. יש לנו מזל שמצאנו את המקום הזה, וזה בזכות ג'סי. מעניין כמה זמן היא תיתן לנו להישאר. אין לי מושג. לפחות אנחנו בטוחים הלילה. מה שהם? תקשיב. זו קצת משמעת. אתה שומע? אחריות ועבודה קשה יעשו טוב לילדים האלה. קדימה. הם חסרי בית, מתרוצים ברחובות העיר בלי השגחה, זה לא מתקבל על הדעת. כן, יקירתי, לא מתקבל על הדעת. חשבתי לי, לתת להם להישאר. מה? 3 הבוגרים גדלים מספיק כדי לעבוד, והילד הקטן הוא קטן מדי. צריך למסור אותו לבית יתומים. אבל מה בקשר לסבא שלהם? אם הוא היה רוצה בהם, הם לא היו כאן בכלל, לא חשבת על זה? טוב, אני מניח שכן. מחר בבוקר אקח את הילד הקטן לבית היתומים, אבל אנחנו מוכרחים לגלות מי זה סבא שלהם. בסדר. הילדים האלה עומדים להיות עזרה מבורכת אצלנו בחנות. ואל תהיה רך מדי עם האח הבכור. משמעת זה בדיוק מה שהוא צריך בגילו. צריך לברוח מכאן. את צודקת, ג'ס. לא יפרידו בינינו. אוקיי, בוא נלך מפה.
מה קורה? צריך לזוז. בגלל המוכרת? הנרי, כדאי שתסחב את בני. אם אני אעיר אותו, הוא עלול להרעיש. כן, את צודקת. זה בסדר, אפשר להמשיך. הרי, אולי כדאי להעיר את בני שילך לבד כדי שנתקדם יותר מהר. כן, את צודקת, ג'ס. קדימה, קטנצ'יק. צריך להתעורר עכשיו, בסדר? לא, לך מפה כבר. בני, תתנהג יפה. חכה רגע. תן לי לנסות. בני, אתה אבא דוב עכשיו. באמת? כן, ואנחנו הגורים שלך. גורים שלי? כן, ואתה צריך למצוא בשבילנו מקום בטוח לישון בזמן החורף. מה אתה אומר? בואו נזוז! אני חכה, בני, אל תשאיר את הגורים שלך מאחור. הנרי, אני עייפה. צריך למצוא מקום לישון קצת. לישון. את צודקת, ג'ס. אני חושב שהלכנו כל הלילה. לישון. תפסתי אותך. השמש עולה. מוכרחים לרדת מהשביל. תראו את הערימות. אפשר להכין מערה קטנה בתוך הקש. וואו. רעיון טוב, ויילט. זה ממש מושלם. עבודה טובה, ג'סי. חמים ונעים. כדאי שנלך לישון עכשיו. לילה טוב לכם. יותר כמו בוקר טוב. ישנים כל היום והולכים כל הלילה. אל תדאגי, ג'ס. נמצא מקום לגור בו בקרוב. אני בטוח בזה. מה אם אין מקום כזה בשבילנו? יש מקום לכל אחד. נמצא את שלנו. נסי להירדם. הנרי, אני צמא. בלעתי בטעות קצת קש. בלעת הקש, אה? אל תדאג. כששוב יחשיך, נחזור ללכת על השביל ונחפש מים. אני בטוח שנמצא משהו בהמשך. אבל אני צמא עכשיו. נשחק משחק. כן, כשתוכל לראות את הכוכב הראשון בשמיים, נמצא לך מים. למה צריך לחכות? כי צריך להיזהר שלא יראו אותנו, בני. אוקיי, אני אחפש כוכב.
בטח יש להם שמיים. גרינפילד. זה לא המקום שבו סבא גר? ואנחנו לא הולכים לשם. קדימה, ויילט. מוכרחים להישאר יחד. איפה המים? בטח יש כאן צינור איפשהו. יש מישהו פה? נראה ריק. הנה זה. נקווה שזה פועל. זה כמו מפל. תשתה, בני. יש כוס אולי? אתה לא צריך כוס, טיפשוני. פשוט תשתה. תראה. תנסה. אני חושבת שעומדת להתחיל סערה. מה זה? מישהו מתקרב. אוי לא. מהר, בואו נסתתר לפני שיראו אותנו. קדימה, לתוך השיחים. אוי לא, אלה האופים. תהיו ממש בשקט. תראו, טילטן עם הפעלים. ויילט. סליחה. אני בטוחה שראיתי משהו. מה יש לנו כאן? הנה אתם. לברוח! חזרו הנה. אני רק רוצה את טובתכם. אי אפשר לתת להם לרוץ ככה לתוך היער. מוכרחים לעצור אותם. תחזיקי חזק. הם באים. מכאן! מהר! אולי תיזהר קצת. מספיק. אני לא רודפת יותר אחרי הטיפשונים האלה. עשינו כל מה שיכולנו. נכון מאוד. כן, מגיע להם מה שיקרה להם. בואי נחזור הביתה. זה היה קרוב. מה אנחנו הולכים לעשות? הסערה כבר כמעט כאן. היי, אולי נלך לשם. נמצא מקום יבש לישון בו מתחת לעצים. אני לא רוצה ללכת לשם. אני מפחד. תראה, בני, זה בדיוק כמו הסיפורים שהייתי מקריא לך. זוכר שרובין הוד ברח מהשריף נוטינגהם אל היער חשוך? כן? אז אתה כמו רובין הוד. באמת? כן, ואנחנו הכנופיה שלך, ושם זה יער שרווד, שם אנחנו בטוחים לגמרי. היער? היער. הסירו כל פחד, אנחנו גונבים מהעשירים ונותנים לעניים. נזוז חברים, בואו אחריי. פיו. פיו. פי. הו.
מתחיל לרדת גשם. כדאי שנמצא לנו מחסה מהר. בואו! מוכרחים למצוא משהו מהר. מכאן! רגע, אני חושבת שראיתי משהו. איפה? שם! אני לא רואה שום דבר. אני יודעת שראיתי. ראיתי משהו שם. אני יודעת שראיתי. כולם בסדר? וואו, זה היה כיף! הנה זה! זה קרון רכבת! בוא, בני. ידעתי שראיתי משהו, בואו! כדאי שניכנס פנימה, יורד מבול! אוקיי. זה תקוע. אני אעזור. אני אדחוף. אני עוזר. בסדר כולם? בספירה של 3. 1, 2, 3! נראה יבש. קדימה, בואו ניכנס. עבודה טובה, ג'ס. הספקנו. תראו את זה. קדימה, בואו נתייבש. וואו, איזה מקום. זה כמו בית קטן משלנו. צריך לעבוד עליו קצת. היי! עדיף על להיות בחוץ בגשם. מפחיד כאן. זה בסדר, בני, זה רק היה שוב. אתה יודע, אני חושב שהקרון הזה הוא קרון מיוחד. מה זאת אומרת? תאר לעצמך את המקומות המדהימים שהוא ביקר בהם. כמו מה? לכל אורך המדינה. בטח היו כל מיני סוגים של מטענים בקרון הזה. חיות גם? ברור, היו כאן חיות מכל הסוגים. כמו אריות? ונמרים? ודובים? הכל יכול להיות. תראו איזה פרפר יפה. אני מרגיש שישנתי שבוע שלם. מישהו יודע מה השעה? בואו נבדוק איפה אנחנו. וואו. כל כך יפה כאן. תראו, יש שם מפל קטן. בטח כבר אחרי הצהריים. ממש היינו צריכים לנוח. זה כמו גן מהאגדות. הייתי יכולה להישאר פה לנצח. כאן? כן. זה מרגיש בטוח כאן, הרי. זה יכול להיות הבית שלנו. אבל אנחנו באמצע שום מקום. כן, הרי. בדיוק המקום להתחבא מסבא. אני יודעת שזה לא נראה משהו, אבל דמיין מה נוכל לעשות פה. כן, ג'סי.
אני לא רוצה להישאר כאן. למה, בני? מה אם תבוא הרכבת ותיקח אותנו מכאן? או, בני, אין לך בכלל מה לדאוג. הרכבת אף פעם לא תיקח מכאן את הקרון הזה. הוא נשכח כאן כבר לפני הרבה מאוד זמן. ותראה, יש דשא ושיחים שצמחו על כל המסילה הזאת. זאת אומרת שהרכבת לא נוסעת פה יותר? נכון מאוד, המקום שלנו. אז אולי זה בסדר כאן. אם ככה, מי רוצה ארוחת בוקר? או ערב? כבר אין לי מושג. חתיכה אחת לכל אחד. זה נורא קשה. או, בני, הכל יהיה בסדר. אני רוצה לבית שלנו. אל תדאג. אני אחזור לתחנת הדלק להביא קצת חלב. תודה, הנרי. רגע, אני לא רוצה להשאיר אתכם לבד פה. אבל יש לנו את רובין הוד. כן, אני כאן. שום דבר לא יקרה כשאני כאן. כן. נראה שאתן בידיים טובות. טובות ביותר. תהיה לנו הפתעה בשבילך כשתחזור משם. או תראה מה זה. להתראות, הנרי. אוקיי. אני הולך. נתראה בקרוב. ביי, הנרי. ביי. אתה? טוב, ראיתי משהו ממש טעים לאכול שם מתחת לעץ השקמה. מה ראית? אוכמניות! וואו! אני אוהב אוכמניות. אז למה אנחנו מחכים, חמוד? נלך לקטוף אותן. וואי! יש משהו בשיח. מה אם זה טוב? תהיו בשקט. מה זה? לא, לזוז. זה כלבלב מתוק. הלכת לאיבוד, חמוד. כואב לו. לא נורא מתוק. בסדר, אני כבר אוציא את זה מהרגל שלך. 3. אוי לא, אני לא יכול לראות. 1, 2. וזהו. עכשיו הוא בסדר? אני חושבת שכן. הוא אומר לך תודה, ג'סי. וואו! הוא מלקק אותי! וואו! בוא חמוד, בוא אליי. אף פעם לא ראיתי כל כך הרבה אוכמניות. היי, נסה לזרוק כמה על השמיכה במקום על הפה שלך. תקשיב לאחותך, בני. אוקיי. וואי! היי חמוד, לאן אתה הולך? וואו, כלב. לא צחקתם כשאמרתם הפתעה. איפה מצאתם אותו? הוא מצא אותנו! כן? הוא נראה כמו כלב שמירה מצוין. ככה נקרא לו! שמור אותי! כן? טוב, אולי שמור אותי זה שם לא כל כך רע לכלב שמירה. מה יש בתיק, הנרי? אני אגלה לך אם תעזור לי לסחוב. אוכמניות! ג'סי, נראה שהיו לך 2 הפתעות בשבילי. הגבינה הזאת מצוינת! אני לא זוכר מתי אכלתי משהו כל כך טעים. היי! כלבים לא אוהבים גבינה? אל תשים לב, שמור. בבקשה. הנרי, מה זה? זאת ההמצאה שלי. אוכמניות עם גבינה בתוך כריך. וואו, זה טוב! היי! כנראה ששמור אותי היה רעב. אז כמה כסף נשאר לנו, הנרי? לא מספיק. אני חושב שאלך לעיר מחר לחפש שם עבודה. איזה מין עבודה? אני יכול לחטוב עצים או לעבוד כגנן. כל עבודה שאני אמצא. אל תשכח, הנרי.
המקום הזה צריך להיות סודי. אל תדאגי, ג'ס, אני אזהר. בסדר. אז עכשיו שכולם סיימו לאכול, זה הזמן לנקות כאן. אתם תעשו את זה, ואני אעבוד קצת על הקרון. אני עוזר! אתה צריך להתנקות לפני שתעשה משהו, אדוני. אוקיי. מה את עושה, ג'ס? המים הקרים יצננו את החלב וככה הוא לא יתקלקל. כמו מקרר משלנו! מגניב! הצד הזה יהיה חדר השינה, והצד השני יכול להיות הסלון אחרי שנסדר אותו. זה יהיה הבית שלנו עכשיו, הנרי? עושה רושם שכן. לילה טוב, בני. בוא חמוד, בוא נציץ במקרר. זה עדיין טוב? מצוין. וגם קריר. יש ארוחת בוקר? זה מה שיש. מעולה. תטעם גם. אל תדאג, יש לנו עוד בקבוק אחד. לאן אתה הולך? לסילבר סיטי. לחפש עבודה. רק תיזהר, הנרי. אני אחזור הכי מהר שאוכל. להתראות, חברים. ביי. אז מה נעשה עכשיו, ג'סי? טוב, בני, אני חושבת שצריך לחפש את האוצר. יש! אם אני אמצא אוצר, הוא יהיה רק שלי? ברור שכן. יש! אהוי, מלאכים! בואו נלך למצוא את תיבת הזהב! זה לא בדיוק סוג האוצר שאנחנו מחפשים. אז איזה מין אוצר אנחנו מחפשים? פחיות, בקבוקים, במיוחד כוסות וצלחות ישנות. פחיות וצלחות ישנות זה נחשב אוצר? בשבילנו זה אוצר. מעניין מה הנרי עושה עכשיו. תראו! יש שם אוצר! זה אוצר מעניין. קדימה! היי, חכו לי! ראיתי את זה ראשון! זה מצוין! תראו, כפות! עם חלודה. עכשיו רק צריך לקחת את הכל לקרון ולנקות את זה, ויהיה לנו מטבח אמיתי. זה יהיה הספל הוורוד שלי! כן, נקווה שהחלב לא יישפך. כן! יש לו אפילו ידית! זה ספל יפה מאוד, בני. עכשיו רד לפה ועזור לנו להביא את כל זה לקרון. בוא, תיזהר! בני... איזה הבדל. זהו.
היי חברים! וואו, מאיפה הבאתם את כל זה? הנרי, היית צריך לראות את זה. טיילנו ומצאנו מגרש גרוטאות. תראה את הספל שלי. וואו, אפשר להגיד שזכיתם בכל הקופה. איך היה בעיר? אני אספר לכם הכל אחרי שנאכל. אני גובע. היי, נשתמש בכלים החדשים. אני ארוך את השולחן. אני עוזר. את שורפת אותם, ג'סי? לא. עוד מעט תראה. אני חושבת שזה מוכן. חשבתי שזה יכול להיות מושלם בשביל תפוחי האדמה. או, חמאה! ים! זהירות, זה חם. איך אוכלים אותם? עם כף הקסמים הזאת. מסובבים, ווואלה, זה סכין. זה בכלל לא שרוף. אמרתי לך. הופכים את זה שוב, ויש לנו כף. תנסה. רואה? אז איך היה בעיר, הנרי? אני מצאתי עבודה אצל איש שקוראים לו דוקטור מור. הוא כיסח את הדשא כשראיתי אותו. ולא הסתדר עם זה במיוחד. בוקר טוב, אדוני. נראה לי שאתה זקוק לעזרה. קשה לפספס, אה? תראה את זה. לא ממש הצלחתי עם זה, אה? טוב, אני יכול לעזור. אני אשמח לקבל עבודה. איך קוראים לך? קוראים לי הנרי. האם להכיר אותך, הנרי? אני דוקטור מור. לא יהיה קל לסדר את המדשאה הזאת. אתה בטוח שתעמוד בזה? בטוח לגמרי. אם כך, לך על זה, בחור. התקבלת לעבודה. תודה, אדוני. אני לא אאכזב אותך. אני בטוח שתסתדר מצוין, הנרי. כשסיימתי, הוא שילם לי במזומן. הוא אפילו ביקש ממני לחזור לעבוד גם מחר אצלו. הנרי, זה מעולה. אתה הלך לעבוד ואנחנו נמשיך לסדר כאן. כן, זה מתקדם. כל עוד לא ימצאו אותנו. את צדק, ג'ס. יש משהו מיוחד במקום הזה. עבדנו קשה כל הקיץ, וזה היה שווה את זה. אני עזרתי לדוקטור מור, וג'סי וחבורה סידרו את הקרון. הדוקטור גם היה מאוד נדיב. הנה, קח את אלה. תודה. שיהיה לך ערב נפלא. להתראות. והגעתי כל ערב הביתה עם הפתעה חדשה לג'סי ולאחרים. הקרון ממש התחיל לתפוס צורה. ג'סי הכינה ארוחות ערב נפלאות מהירקות מהגינה של דוקטור מור. היי! ככל שהימים התארכו והתחממו, חלמנו על לבנות בריכה. כשבני מצא כמה גלגלים, הבטחתי לבנות לנו עגלה.
שנעמיס עליה את האבנים שנצטרך כדי ליצור סכר. וואו. זה באמת היה קיץ קסום. הלוואי שהוא לעולם לא ייגמר. וואו, המקום הזה אף פעם לא נראה טוב יותר. 4 פטישים? עשית עבודה נפלאה בשבילי הקיץ, הנרי. בבקשה, קח אותו. אין לי צורך ב4. תודה. העבודה הזאת ממש עזרה לי. אתה יודע, קציר הדובדבנים שלנו ביום שני, ונשמח לעוד עזרה אם אתה יכול. ברור שכן. ואם אתה מכיר עוד כמה עובדים חרוצים, תביא גם אותם. אני אביא איתי. יופי. נזדקק להמון עזרה. ואל תשכח את השכר השבועי שלך, בחור. שוב תודה, דוקטור מור. נתראה ביום שני. להתראות. היי, חמוד. מה קרה? כנראה שהוא שומע משהו מהיער. אני מפחדת, הנרי. מה, יש שם מישהו? גם אם יש, הנעמה של שמור אותי בטח תפחיד אותו. זה בסדר. שמור אותי כאן. זה בטח היה רק ארנב. תחזרי לישון. שמור אותי על המשמר. אל תדאגי. כן, זה יהיה בסדר. זה מוכן? בדיוק סיימתי. בוא תנסה. זה פועל! תודה, הנרי. אל תתרחק מכאן. אנחנו יוצאים בקרוב לנחל. תן לי סיבוב, בני. אני רוצה לנסות. מוכנה לזוז, ג'ס? ג'ס? אתמול זה באמת היה רק ארנב בלילה? אני מאוד מקווה. מה נעשה? אל תדאגי. שמור אותי כלב שמירה מצוין. ואם מישהו ינסה לפגוע בנו, הוא לא רק ינם. נכון, חמוד? מה היינו עושים בלעדיך, שמור אותי? אני אדאג שבני וויילט לידי כל הזמן. ושמור אותי באזור. נראה שאתה מוכן לצאת. בוא נבנה את הבריכה. יש! קודם, נמצא מקום טוב לבנות את הסכר, ואז נתחיל עם האבנים. נבנה חומה מאבנים שתעזור לייצב את קורות העץ במקום. ואז נניח את הקורות על האבנים. הבריכה הקטנה שלנו תתחיל להתמלא, ולפני שנשים לב... קפיצה למים! אתה יכול להישאר מחר ולא ללכת לעבודה, הנרי? בבקשה! הרבה יותר כיף כשאתה איתנו. אני לא יכול, אבל חשבתי לי.
למה שלא תבואו כולכם לעבוד איתי מחר? טוב, דוקטור מור צריך עוד עזרה לקטוף דובדבנים. אנחנו יכולים, ג'סי? שכחת בקשר לסבא שלנו? יהיה קל לזהות אותנו אם נהיה יחד. אבל מה אם לא נלך לשם ביחד? אני ובני נלך ראשונים, ואת ושמורתי תבואו אחר כך. ושמורתי יוכל למצוא את הדרך לפי הריח שלכם. בואו נקווה רק שיהיו יותר דובדבנים בסל מאשר בפה של בני. בוקר טוב, הנרי. אני שמח לראות שהבאת איתך חברים. דוקטור מור, אלה האחיות שלי ג'סי וויילט. נעים מאוד להכיר את שתיכן. וזה בני, אחינו הקטן. הוא קטן מדי לטפס על עצים, אבל היינו צריכים להביא אותו. הוא יוכל למלא את הדליים הקטנים מהדליים הגדולים. יש הרבה דובדבנים השנה וצריך לעבוד מהר. תודה רבה! קחו דלי ותתחילו לעבוד. זה בסדר, שמורתי. תמצא את בני. תיזהר, בני. שים לב לאן אתה רץ. הנה העיתון שלך, דוקטור. תודה לך, מרי. הילדים האלה עשו עבודה מצוינת, והם מנומסים כל כך. הלוואי שיכולנו לעזור יותר. אנחנו כאן בשבילם, הם יצטרכו משהו, מרי. מה יש להם כאן? עבדו 4 ילדים, 2 בנים ו2 בנות. היכן שהוא בין גרינפילד וסילבר סיטי. $5,000 פרס למוצא הישר, על החתום ג'יימס הנרי אולדן. נו, מי היה מאמין? אני חושב שאספתי כל מה שאפשר, הנרי. בואו נסיים להיום. בבקשה? וואו, זה יותר מדי. זה מה שמגיע לכם. אתם עבדתם קשה מאוד ותמיד עם חיוך על הפנים. האמת, אני הייתי שמח אם כולכם הייתם חוזרים לפה מחר. יש לי יום עמוס, הייתי שמח לעזרה. תראה, דוקטור מור... אנחנו נשמח, אדוני. אני אחזור לכאן כל יום! טוב לשמוע את זה, בני. כדאי שנזוז עכשיו. תודה, דוקטור. תודה על הכל. אני מודה לכם. נתראה מחר! להתראות! החצר נראית נפלא. עכשיו עזבו את הכל וקיפצו פנימה. אני לא רוצה שתפספסו את יום הספורט. יום הספורט? מה זה? מה זה יום הספורט? זו חגיגה גדולה בסילבר סיטי. יהיה צמר גפן על מקל, רכיבה על פוני ומרוץ שליחים. אני עסוק אחר הצהריים ולא אוכל ללכת, אז אני צריך שתגידו לי מי זכה. צמר גפן על מקל! ים, בואו נלך. מה אתה אומר, הנרי? בטח יהיו שם הרבה אנשים. אני לא יודע. בואו כבר! כנראה שמישהו כבר החליט בשבילנו. אני בטוח שתאהבו את יום הספורט. בואו מכאן. לא רואים מכאן שום דבר! וגם אף אחד לא יכול לראות אותנו.
נראה שממש כיף להם שם. בסדר חברים, זה הזמן למרוץ החופשי המפורסם שלנו. מה זה? אתה לא יודע? לא ראית את המרוץ הקודם? לא. זה המרוץ הכי גדול. הזוכה מקבל $25 פרס. כל אחד יכול להשתתף. בואו. קדימה ילדים, בואו איתנו. $25? אז כדאי שאני אנסה. נראה שהנערים האלה יתאמנו כל השנה. כן. לדעתי אתה תנצח. כולנו מאמינים לך. באמת? אהה. אז אני אשתדל. הנרי! נעודד אותך. כן, תראה להם מה זה! כל המתחרים, הגיעו אל קו הזינוק. היי! בואו נברך את הזוכה של השנה שעברה, צ'רלי הנדריקס. המקומות מתמודדים. מכאן, אתה יכול לנצח אותם, הנרי? כן! רוץ! קהל נכבד, עושה רושם שצ'רלי הנדריקס מוביל. הנרי כמעט תוקף אותו! אני יכול לנצח. מספר 4 מנצח. השופט יעניק לו את הגביע. ברכותיי, נערי. תודה, אדוני. איך קוראים לך, בן? הנרי, אדוני. הנרי ג'יימס. ובכן, הנרי ג'יימס, זאת הייתה הריצה יוצאת מן הכלל. כל הכבוד לך, בן. אלוף המרוץ החופשי של סילבר סיטי, מר הנרי ג'יימס. דוקטור מור לא יאמין שזכית במרוץ. לא הייתי מצליח לעשות את זה בלעדיכם. תראו אותי! אני הנרי ג'יימס, הנער הכי מהיר בעולם! אני מפורסם, לא תתפסו אותי! אנחנו עשירים עכשיו, הנרי? לא הייתי אומר עשירים. יום הספורט היה כיף. מתי שוב נלך? יש רוח חזקה. קר לי. חכה רגע, הנרי. הנה, תלבשי את זה. קדימה, יהיה לך חם אם נמשיך לזוז. מתי נגיע הביתה? ממש בקרוב. התגעגעת אלינו, חמוד? שמור אותי. הנה זכה. בואי נחמם אותך, ביי. כן, תודה. אז? מה אתה אומר, בני? זה מקום טוב בשביל זה? לא רע, אבל חסר משהו. ככה יותר טוב. זה נראה נהדר, בני.
אני לא זוכרת מתי נהניתי כל כך. נהנית קצת יותר מדי. אולי יש לך חום. בואי נלך למיטה. כדאי שכולנו נישן. אוי, מסכנה קטנה. הנרי, לדעתי ויולט מאוד חולה. היא ממש רותחת. אני לא מרגישה טוב. היא צריכה ללכת לבית חולים. נכון, אבל נצטרך לתת את השמות שלנו שם. ואז מישהו אולי יספר על זה לסבא. תוכחים לעשות משהו. צודקת. אני יודע מה לעשות. אני אלך לקרוא לדוקטור מור. דוקטור מור! דוקטור מור! דוקטור מור, בבקשה תפתח! הנרי, מה קרה? זאת ויילט. היא מאוד חולה. בוא, ניקח את המכונית שלי. בוא. כמעט שם. איך אתה יודע את הדרך אלינו? לא משנה עכשיו. קדימה, בוא נזוז. חכי עוד קצת וי, הם כבר מגיעים. אני רואה אותם! הנרי! מה שלומה? הבאתי את דוקטור מור. את תהיי בסדר. אני שמח שבאת לקרוא לי, הנרי. צריך לקחת את ויולט לבית שלי מיד. כולכם צריכים לבוא לבית שלי עכשיו. כמעט הגענו, וי. הכל יהיה בסדר. אוי, לא. ויילט חולה מאוד. צריך להכניס אותה למיטה. הביאי בקבוקי מים חמים. צריך לחמם אותה. תכף ומיד. ויילט תהיה בסדר? אל תדאג, בני. אני לא אזוז ממנה עד שהיא תרגיש יותר טוב. ואם היא תצטרך אותי? אני מבטיח שאדאג לוויולט, יקירתי. הדבר הטוב ביותר בשבילה הוא לנוח. בואו, ילדים. בואו נשכיב גם אתכם לישון. זהו, ככה. הנרי, טוב שקראת לדוקטור מור. לילה טוב, ילדים. ובכן, אפשר לעזור לך? אני מקווה מאוד. דוקטור מור במקרה בבית? כן, אבל הוא לא יכול לרדת עכשיו. מה אם היית מספר לו שיש לי הרבה מאוד כסף בשבילו? אתה חושב שהוא היה יורד אז?
לא, הוא מטפל עכשיו באחותי ויילט. היא חולה והוא לא זז ממנה עד שתרגיש יותר טוב. אני מאוד מצטער. אני רציתי להחליף איתו מילה. למה? גם אתה חולה מאוד? מה פתאום? איבדתי ילד שהיה בערך בגיל שלך, ואני חושב שהדוקטור יודע איפה הוא נמצא. היי, מה יש לך שם מאחורי האוזן, ילד? אני לא מרגיש שום דבר. אני אראה לך. היי, סוכריית לימון! אפשר לקחת? כמובן. שלום, שמורתי. תודה, בני, על שהיית מארח נפלא. אתה מוכן לקחת את שמורתי ולהוציא אותו לסיבוב מאחורה? בטח. בוא, שמורתי. טוב מאוד שהתקשרת, דוקטור מור. וטוב מאוד שבאת. מה דעתך שנדבר במשרד שלי? אז זה בני? כן, בהחלט. אני לא מאמין שהילד המקסים הזה הוא חלק מהמשפחה שלי. הם כולם ילדים מקסימים. אבל אני חושש שהם לא ירצו לעזוב איתך לשום מקום כרגע. לומר את האמת, אתה מפחיד אותם. אבל אין להם ממה לפחד. אני יודע את זה. אבל הם לא. הם פשוט צריכים להכיר אותך, זה הכל. מה אם לא אספר להם מי אני? כן. אפשר אולי לעשות את זה, רק כדי שילמדו להכיר אותך קודם. אולי אפילו יישאר כאן איתנו זמן מה. זה יופי של רעיון. אני אחזור הביתה וארוז כמה דברים. וכמו שהבטחתי, אני רוצה לתת לך $5,000. או לא, בבקשה. אין שום צורך בזה. אני רק רוצה שהם יהיו מאושרים. תודה רבה, דוקטור. אין בעד מה. ארוחת ערב ב-6. נתראה אז. אני מריח הכיסונים של מרי. היי, זה הוא! הוא. ילדים, תכירו את מר הנרי. הוא חבר טוב שלי, והוא יישאר כאן איתנו כמה ימים. הנרי ומר הנרי, זה מצחיק. אתה זוכר כמובן את בני? כן, כמובן. שלום, בני. היי. ואלה הנרי וג'סי. זה נעים מאוד להכיר אתכם. נעים מאוד להכיר אותך. קדימה כולם, נאכל. בבקשה. יוצא מן הכלל, מרי. זה האיש שנתן לי את הגביע? אני מקווה שאתם רעבים. אני חושבת שכן. צר לי לשמוע שאחותכם לא מרגישה כל כך טוב. היא כבר כמעט הבריאה. נכון, דוקטור מור? בעוד כמה ימים היא כבר תוכל לקום. אני מאוד שמח לשמוע. זאת בהחלט הקלה. אפשר להתחיל? בבקשה, בתיאבון. אתה מבין, בני? הפריחה תגדל לתפוח גדול שלא יוכל לצאת. זה מאוד נחמד. אפשר לעשות את זה? אני אראה לך איך. נעשה את זה יחד. בעזרת קצת אור שמש, יהיה לנו תפוח בתוך זמן קצר. באמת? אני אבוא לראות אותך מחר. אני אשמח. תני לי לעזור לך בזה. תודה רבה, מר הנרי. אלה בשביל ויילט? ואחד בשבילך. הנה. תודה. בעודם יוצאים אל מסעם הארוך האינסופי בים. הסוף. זהו. חלומות מתוקים. מה אתה עושה, הנרי? אני מכין לבני קרון רכבת צעצוע. כמובן, אני רואה עכשיו. יש עוד כמה פרטים נוספים לעבוד עליהם. כן, אני אעשה את זה בהמשך. יש לי משהו שעשוי לעזור. זה אולר, וואו. רגע, זה מזל רע לתת למישהו אולר בלי לקבל מטבע בתמורה. החברות עלולה להיחתך כשעושים כך. נדמה לי שיש לי פני. מצוין. תודה, מר הנרי.
לתחילתה של ידידות מופלאה. תמשיך, אני לא רוצה לעכב אותך. זה מוזר. דוקטור מור? למר הנרי יש אולי עוד שם? בהחלט. איזה שם? ג'יימס הנרי אולדן. רגע. הצלחתי! כל הכבוד, בני. בלתי אפשרי. תורך עכשיו, מר הנרי? אני חייב לברר את זה. אתה הנרי ג'יימס אולדן? זה השם שלי, בן. ואתה, הנרי ג'יימס אולדן, אתה הנכד שלי. זאת אומרת שאתה סבא שלנו? בבקשה, סלחו לי על ששמרתי על כך בסוד. חששתי שאאבד אתכם שוב, אם תדעו מי אני. אבל חשבתי שאתה זקן ומרושע. ג'סי אמרה לנו. פשוט אף פעם לא באת לבקר אותנו. אז חשבתי שאתה לא אוהב אותנו. זה בסדר, ג'סי יקירתי. אז אני מניח שטוב לפגוש אותך סוף סוף. סבא? נכד, יש לנו כל כך הרבה על מה לדבר. בואו נלך לדבר עם ויולט. אבל, סבא, איך זה שאף פעם לא באת לבקר אותנו עד עכשיו? אני מאוד מצטער בקשר לזה. אפשר לומר שזו החרטה הגדולה ביותר שלי. אבל נתתם לי הזדמנות שנייה, וכל מה שאני רוצה הוא שנהיה עכשיו משפחה. אבל אנחנו באמת משפחה. אני כל כך שמח לשמוע את זה. אני רוצה לדעת כל כך הרבה דברים. למשל, איפה גרתם כל הזמן הזה? אנחנו גרנו בקרון רכבת, בתוך היער, סבא. בתוך קרון? יש לנו אח בוערת ובריכה לשחות. והם הכינו מיטות מענפי אורנים. רגע, איך הוא יודע את זה? אף פעם לא נכנסת פנימה. טוב, ערב אחד אחרי העבודה, רציתי לוודא שהנרי הגיע הביתה בשלום, אז עקבתי אחריו. אז למה לא סיפרת לי קודם? ולמה לא סיפרת שאתה מכיר את סבא שלנו? ביליתי לכם כל כך יפה שם, ושמור אותי שמר עליכם. ידעתי שברגע הנכון תהיו שוב ביחד. אז מסתבר שכולם ראו את הקרון חוץ ממני. נראה לך אותו. כשוויולט תרגיש טוב יותר, נלך לשם כולנו יחד. אני מרגישה הרבה יותר טוב. יש! כמה נחמד. ירד גשם סוחף ולא ראינו שום דבר, ואז פתאום משום מקום מצאנו אותו כאן על המסילה. זה בהחלט קרון רכבת יפהפה. בוא, סבא! בני, תעד קצת את הקצב. זה פשוט מדהים. בחיי. עשיתם את כל זה בעצמכם? זו הייתה עבודה לא קלה. תראה את הספל המורות שלי. תראה, סבא. איזה יופי. חשבתי לי, אולי תרצו לבוא לראות את הבית שלי מחר? ברור, נשמח לבוא. מצוין. בסדר, הגיע הזמן לחזור עכשיו. לא כדאי שוויולט תצטנן שוב. אני הבראתי דוקטור. תראה. רואה? את ללא ספק בסדר. טוב, אז בואו נתחיל לחזור לפני שאני אצטנן. תודה.
לא היינו פה רק שבוע, וזה מרגיש כמו חלום. אני כבר מתגעגעת. גם אני. גם אני. בסדר. הגיע הזמן לסגור את הדלת. תראו את זה. הגענו. אף פעם לא ראיתי משהו כזה. ברוכים הבאים לבית שלי. איזה יופי! המקום הזה מדהים! אתה באמת גר כאן? בהחלט, ויילט. וקיוויתי שגם אתם תרצו לגור פה. בואו נעשה סיבוב. וואו, תראו את המקום הזה. אף פעם לא ראיתי בית שנראה ככה. היי, תמונה ישנה של אבא. הוא מאוד דומה לך, הנרי. ובתמונה הוא בערך באותו הגיל שאתה עכשיו. למה בדיוק אתם מחכים? לכו להציץ בחדרים שלכם. מעניין איזה חדר שלי. בואו ננסה את זה. וואו, טוב, אנחנו יודעים של מי החדר הזה. זה מושלם. זה יפהפה. או וואו! או, מגניב! זה מדהים. וואו. כמה צעצועים. איזה חדר נהדר. היי, גרבוני! איפה הוא היה? שמור אותי. התגעגעתי אליך, דובי. יש לך מזל, בני. יש לך משהו שיזכיר לך את הקרון. לכולנו יש וי. רק עצמי את העיניים. והנה הוא שם. לעולם לא אשכח את הימים בקרון הזה. נכון. כולנו מתגעגעים. אבל יש לנו בית חדש ומדהים עכשיו. יותר מכל מה שחלמנו עליו. סבא התגלה ככל כך נחמד. בואו למטה, ילדים. יש לנו אורחים. מרי! בני! כל כך התגעגעתי אליך. דוקטור מור? מה אתם עושים פה? סיפרו לנו שתהיה הפתעה, לא רצינו לפספס אותה. הפתעה? איזה מין הפתעה? או זה רק איזה משהו קטן? טוב, למעשה זה לא כל כך קטן. מתי זה יגיע? למען האמת, זה כבר כאן. איפה זה סבא? בחצר, ממש מאחורי הגנים. קדימה, קשה לפספס את זה. מהר! אני אמצא את זה ראשון! מעניין איפה זה. זה באמת כאן? אבל איך זה בכלל יכול להיות? למי אכפת? בואו! הוא נראה ממש אותו דבר. היי, הגביע שלי! הספל שלי! ובכן, הכל כמו שהוא צריך להיות. זה מושלם. תודה רבה, סבא. אל תדאג. לא נעזוב אותך שוב אף פעם. אני מאוד מקווה שלא. אני לא מאמינה! או סבא!
It's like it was 100 years ago. An echo of the whistle in the air on a summer afternoon. There's a few more cars on the line, and always a few that stay behind. Back in the back of every railroad yard, on a piece of old track that never goes too far, there's an old boxcar with an old story of its time. Holding the end of the line, like an old memory left behind. Hey, old boxcar, where have you been? Somewhere you must have had a name. It's like you're waiting just halfway home, in a place that will never be the same. This place will never be the same. Hopes and dreams ride every train, still line the walls of the redwood frame. A shelter safe for memories and wishes to create along the way. Cool under stars every night, warmed by the sunrise of day. Hey, old boxcar, where have you been? Somewhere you must have had a name. It's like together we're halfway home, following a trail just the same. When we're together, we're the same. Hey, old boxcar, where have you been? Somewhere you must have had a name. It's like together we're halfway home, following a trail just the same. When we're together, we're the same.